עמוד 94, המספד בירושלים, הספד שנתן הרב בפטירת הדוקטור בנימין זאב הרצל ז"ל, בתרס"ד. צריך לדעת שהתנועה הציונית מיסודו של הרצל הולכת וקמה, מדובר על 100 וקצת שנים האחרונות, נכון? עכשיו זה עין ג', זה כבר 110 שנים עוד 110 עוד 100. שנים שבהם התנועה הציונית קמה ומקימה, ומי הרב הגדול, מי פוסק הדור, הרב קוק. אז מה הוא אומר עליהם, איך היחס שלו, מה היחס להרצל, מה היחס לתנועה של הרצל, שהיו עליה הרבה גם מתנגדים, כי היא ריכזה בתוכה כוחות חול שלא היינו רגילים אליהם, תנועת ההשכלה פרצה, ועשתה, התחילה להפיל מה שנקרא רבים חללים מפילה בקהילות, ויש רבנים נדרשו לקום ולהתנהג גד, אפילו רבנים מדהימים בגודלם, כמו השפת אמת שאנחנו לומדים אותו, מאוד התנגד להרצל, רב חיים מויזר, שהיה מגדולי הדור הקודם, ועוד. הביאו התנגדות נמרצת, והיה מלחמה נגד הזה, בשאר נגד הרפורמים ונגד עוזבי הקהילות, תנועת ההשכלה קמה, בגרמניה, אני חושב מבית מדרשו של הרש"ר הירש, שיצאה החלטה להפריד את הקהילות, לא להתחתן איתם, כמשימת הצלה לאומה. הרב קוק כותב באיזשהו מקום שהגזרה הזאת להפרדת הקהילות היא עוד יותר חמורה מגזרת ההשכלה, היא כמו האימא, משפט שלמה שאומרת לגזור את עם ישראל, לא יעלה על הדעת. הנציב אומר על זה שזה כמו לתקוע חרבות בגופה של האומה. כן. אז עם ישראל הוא עם אחד, בדיוק עכשיו אנחנו בברית בין הבתרים, ראינו שאת הציפור לא בטר, נכון? פתרו שם זה, את הציפור לא בטר. שתי דעות מי זה הציפור. דעה ראשונה, שזה האימפריה המערבית, אז רומא היום, אירופה, אמריקה. למה לא בטר? כי העיקרון המייסד את האומות האלה, העיקרון הרוחני, הוא כל כך דל, כל כך קטן, אין בו כדי חלוקה, אתה לא יכול, זה כאילו האטום הכי קטן שיכול להיות של מוסר, ערכיות ותרבות. אי אפשר לחלק את זה, אין מה לחלק. דעה שנייה שהיונה, הציפור שלא חתך, היא כנגד כנסת ישראל, כי עם ישראל הוא כל כך אחד שאי אפשר לפצל אותו. ולכן עבודת הקהילות היא באמת בעיה, טעות, מאז ועד היום. אז פה הרב נשא מספד על הרצל, והמספד הזה מלמד אותנו הרבה על תהליכי הגאולה. הוא מביא קודם כל פסוק מזכריה, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים כמספד הדד רימון בבקעת מגידון. מה זה ביום ההוא? איזה מספד בירושלים? מי מספידים? וזה יהיה יותר גדול מהמספד הזה שמה הוא ומי שמע. אז חז"ל אמרו ככה, שיונתן בן עוזיאל, הוא תרגם את הנביאים, ונזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. שלא תרגם או? כן, מהתרגום שלו, זעזוע של 400 פרסה, זה אומר שזה ממש מערער, את כל תשתיות התודעה מהפך. זאת אומרת, יש פה כבר מבוא, אנחנו הולכים להיכנס לטיול שהוא רעידת אדמה, מהפך תודעתי. מעניין שנזדעזע ארץ ישראל, לא כל העולם. זה מהפך תודעתי ארצי-לאומי כנראה, בסדר? יש סיבה? מה בגלל ש... הוא יסביר. חז"ל אמרו למה? משום דאית מילי דלא מפרשן. והיינו היקרא. כלומר, כל התרגום הזה זעזע את הארץ בגלל הפסוק הזה, שהוא פסוק לא מובן. והוא פירש אותו. ואמר רב יוסף, דאלמלא תרגומי, אם לא התרגום הזה, לא ידע מהי. וזה חשוב שזה אמר רב יוסף, שהוא הרב של הגאולה, נכון? כל החכמים אמרו יייטה ולא יחמינה. איך אפשר לעמוד בימי המשיח? כאלה סיבוכים, אז ברור, אנחנו רוצים שיבוא, אבל אנחנו לא מסוגלים. רב יוסף אמר, הלוואי ואזכה לשבת בצל גללי חמורו. רב יוסף היה מאוד קשור לכל תהליכי גאולת ישראל.
ואנחנו למדנו מהרב צבי יהודה, זאת אומרת, רבותיי, מהרב צבי יהודה, שלא אחת, שם הרב קשור למהלך שהוא הולך לברר לנו, רב יוסף, קשור למשיח בן יוסף. אז התרגום הזה פירש את מה שלא ברור, כלומר יש פה איזשהו תוכן נסתר, שכנראה חייב להיות נסתר, וכיוון שהתגלה דרך התרגום, זה רעידת אדמה תודעתית. ואמרו שעמד יונתן בן עוזיאל על רגליו ואמר, אני שגיליתי סתריך לבני אדם, גלו וידעו לפני מי שאמר באי העולם, שלא לכבודי עשיתי, ולא לכבוד בית אבא, אלא שלא תרבה מחלוקת בישראל. מה נאמר פה? על איזה מחלוקת מדובר? מה זה אומר? כלומר, הפירוש שהוא נתן, עוד לא ראינו אותו, נכון? הפירוש הזה של מה הוא אמר שם בפירוש, זה, מישהו רוצה להביא רגע את זכריה? יש לך פה זכריה? עם תרגום יונתן. כן, זה מאוד גדול. אז עד כאן אנחנו, כאילו יש פה הסברים, אבל אנחנו הרבה לא מבינים, נכון? על איזה מחלוקת מדובר, ומה הווה אמינא, כבוד אבא, שזה לא עשה, ולמה הארץ רעדה. שאולי מסכת תענית העבודה? לא מסכת תענית. שמה? לא, המקור. איפה יפתור את תענית? תענית תפגים, אבל 2, סימן 2 פה. זה רשום מגילה. מגילה, כן, סליחה, כן. אין צורך, רגע. זכריה, יהודה. פרק הזה, מסע דבר השם על ישראל, נאום השם נוטה שמיים ויוסד הארץ, ויוצר רוח אדם בקרבו. כבר אתם רואים שיש פה נבואה, משהו יסודי, נוטה שמיים ויוצד הארץ, ויוצר רוח האדם בקרבו. הנה אנוכי שם את ירושלים, סף רע לכל העמים סביב, וגם על יהודה יהיה במצור על ירושלים. והיה ביום העושים את ירושלים, אבן מעמסה לכל העמים, כל עומסי עשרות ישרתו, ונאספו עליה כל גוי הארץ, זה מלחמת העולם. ביום ההוא, נאום אדוני, הכה כל סוס בתימהון ברוחבו בשיגעון, ועל בית יהודה אפקח את עיניי, וכל סוס העמים הכה בעיוורון. זה הלייזרים שעכשיו מפתחים בטח, שהעתידים לא יוכלו לפגוע. ואמרו אלופי יהודה בליבם, אמצא לי יושבי ירושלים באדוני צבאות אלוהיהם, והיום הוא עושים את אלופי יהודה כחיור אש בעצים, או כלפיד אש בעמיר, ואכלו על ימין ועל שמאל את כל העמים סביב, וישבה ירושלים עוד תחתיה בירושלים. בירושלים, בירושלים. נכון, ירושלים זה עם ישראל, נכון? כתוב, לך וקראת באוזני ירושלים, לאמור, זכרתי לך, חסד נעורייך, אבל גדולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. מי הלך אחריו במדבר? מי הלך אחרי שם במדבר בארץ לא זרועה? עם ישראל. אז אמור באוזני ירושלים, זכרתי לך, חסד נעורייך. אומרים שירושלים זה כאילו, שאני יודעת, זה יותר קדוש שלי. כן, ברור, הלב. אבל גם זה בהקשר לחלק מסוים בעם ישראל, או כי עם ישראל הוא בהגדרתו כמו ירושלים ביחס לאו"ם? כן, עם ישראל נקרא ירושלים, על שם הלב. זה הלב, מקור האור. אבל יש את כל הגוף, כתוב שירושלים התקדשה מכל הארצות, זה לא... גם הם אמיתו. זה כמו שם... ציון ירושלים. כן, ציון זה... ציון כאילו כל... נכון, הרב כותב שבשורש ציון יותר עליונה.
והושיע אדוני את אוהלי יהודה בראשונה, למען לא תגדל תפארת בית דוד ותפארת יושב ירושלים על יהודה, ביום ההוא יגן אדוני בעד יושב ירושלים, והיה נכשל בהם ביום ההוא כדוד, ובית דוד כאלוהים, כמלאך אדוני לפניהם, והיה ביום ההוא מבקש להשמיד את כל הגויים הבאים לירושלים, ושפטתי אל בית דוד ועל יושב ירושלים רוח חן ותחנונים, והביטו אלי את אשר דקרו, וספדו עליו כמספד על היחיד, והמר עליו כהמר על הבכור. ביום ההוא, גם לפסוק שלנו, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים, כמספד הדד רימון בבקעת מגידו. אומר התרגום, בעידן ההיא, יסגי מספדה, בעידן ההיא, בעידן הגאולה במלחמת העולם, יסגי מספדה בירושלים, כן, יגדל המספד בירושלים, כמספדה, פה הוא פתח וגילה לנו, גם כמו מספד של אחאב בר עומרי, תקטל יתה הדד רימון, בר תב רימון, כמספד ישעיה, בר עמון, תקטל יתה פרעה הגירה בבקעת מגידו. יש פה בעצם מספד שהוא כנגד מספד כפול, המספד על אחאב, שרמוז במילה דד רימון, שזה היה מי שהרג אותו, וכמספד על ישוי, אחאב שהיה מלך ישראל, והמספד על יושייה, המלך צדיק, מלך יהודה, שהוא נהרג בבקעת מגידו. זה מה שחשף התרגום, על זה הזדעזע הארץ. אומר הרב, צריך להבין מהו גודל ההסתר שיש בפסוק הזה, מה כל כך נסתר. מה זה שושלת הגיעה עכשיו? אני חושב שהוא בא משושלת, כל זה השתלשלות של ירובעם, אם הוא... הוא מבית ירובעם? עמרי היה עבד בבית בניו של ירובעם. המקום שבו עבד, זה מצמרר לחשוב על זה, חנוכה, המקום שבו עבד הרג את כל השושלת והשתלט, זה היה הורדוס, עד כדי כך שמי שהיום אומר שהוא בית חשמונאי, חזקה שהוא עבד, לא נשאר מהם אף אחד, ואף על פי כן, אומר לנו רמב"ם להגיד הלל, זה קשור לשיעור של הכל. בכל אופן בואו נמשיך רגע במה אומר רב, כי... כן. כן, זה הצד של אפרים. וצריך להבין מהו גודל ההסתר שיש בפסוק הזה. נכון, אמרנו שיש פה איזה הסתר. רבי יוסף אמר שהוא לא מבין מה זה, שגילה תרגומו כמספד אחד וקטל את דד רימון, וכמספד ישעיה וקטל את פרעה הגירה בבקעת מגידו. אז א', מהו ההסתר שהתגלה? ולמה היה זה סייג שלא ירבה מחלוקת בישראל? ומה יחס הוא לעניין הסתרים המיוחסים לשם יתברך. אז זה מתייחס לסתרים שהוא אמר, אני מגלה את הסתרים, נכון? ומה זה קשור למחלוקות? כל השאלות האלה הולכות להתפתח פה במאמר. והנה חז"ל אמרו, בעיקרון אנחנו מתחילים באוב ורבע או בחצי, כן? מה אתם אומרים? אמרנו שאנחנו נלמד אחרי שאתם אוכלים. מה שתגידו, נמצאים או באחד ורבע או בחצי. בעיקרון נמצאים שם בברבע. אתם יכולים לאכול עד ורבע ואז לבוא, או אתם אוכלים עד וחצי. נכון. והנה חז"ל אמרו בסוכה, שהספד זה, עד עכשיו לא הבנו מה היה הספד, רק אמרנו שהוא כמו הספד רחב. הספד זה יהיה על משיח בן יוסף שנהרג, על משיח בן יוסף שנהרג. מי זה משיח בן יוסף? למה הוא נהרג? למה צריך אותו? מה עניינו? וצריך להבין בכלל, למה אנו צריכים לשני משיחים? גם משיח בן יוסף, גם משיח בן דוד. והרי התכלית המכוון הוא שנשיא. אחד יהיה לכולם, כמו שכתוב ביחזקאל, ודוד עבדי, נשיא להם לעולם. אומנם כשם שיצר השם יתברך באדם, הגוף והנשמה. ולעומתם הכוחות הנוטים להחזיק קיום הגוף על מכונו.
לשכללו, לפתחו, נכון? יש באדם גוף ונשמה. אז כנגד הגוף, יש כוחות מחזיקי הגוף. איזה כוחות למשל? כן. הפן הבריאותי? אנרגיה. כן, אנרגיה, השאור שהוא החמץ, טוב, זה הלחם, זה את הגוף, למשל. אוקיי. אבל כן, חדר כושר, פתחו. וכן הכוחות המחזיקים כוח הנשמה הרוחנית, ומעדנים ומשכללים אותה, גם הם פותחו. למשל, בית המדרש. עכשיו אדם רוצה להגיע לתכלית השלמות. שמעתם רפאל אלפרין, הרב רפאל אלפרין? הוא היה תלמיד של החזון איש. בגיל 17, מרוב שהוא היה עילוי, לא אוכל, לא ישן. נראה לי שהמשקל שלו הגיע משהו כאילו, זה היה רזון קטן, וזה לא מצא חן בעיני עצמו. הוא אמר לחזון איש, בארץ ישראל תמיד חכם, צריך להיות חזק. אי אפשר, זה לא מתאים. וכנראה שהוא קיבל הסכמה מהחזון איש, והוא לקח חצי מהזמן והלך ופתח מכון שמשון, מכון כושר, לחיזוק תלמידי חכמים. וואי. הוא עצמו תוך זמן קצר הפך להיות בריון עולם, עזב את הלימוד, נכנס לקרבות הפקות חופשית כאלה, שעל החיים בעל המוות, והפך להיות אלוף העולם. ממש אלוף העולם, היה מקום ראשון בעולם. כל ההפקויות ניצח, תמיד היה בתוכו בעירה פנימית ציונית כזאת, כבוד השם. כאילו פעם הוא ניחם איזה גרמני באיזה זירה, הרחש בקהל, כבר הוא הרגיש כל הגל אנטישמיות מסביב. ואז הוא אסף כוחות משמי השמיים והרג אותו, העיף אותו מעבר לחבלים. ברגע שהוא נהיה אלוף העולם, עזב הכל, חזר לתורה. וכתב אנציקלופדיה על רש"י, המון כרכים, וגם אנציקלופדיה שנקראת סדר עולם, נדמה לי סדר עולם, כל הדורות, מאברהם אבינו, כל גדולי ישראל עשה מפה, יש בכמה ישיבות מפה על כל הקיר, וסרטט את המפה. קיצור אדם בעל ריכוז מאוד גבוה. באיזה קרב עם טורקים, התגרו אותו בלפצח איזה סלע במכה, בשתי מכות הראשונות הוא ריסק את היד ולא את הסלע, ושוב הוא מרגיש הרחש המזלזל ביהודים שמסביבו, אז הוא כותב בספר שלו, אני לא מבין אף מילה, אבל הוא אומר בספר שלו, ריכזתי את כל הכוחות שיש לי, אפילו משורשי השערות. כבר ניסיתי לרכז קרוב משורשי השערות. הוא כנראה התאבד לתוך הסלע ופיצח. קיצור, זה כוחות מיוחדים. בפרנסתו הוא הקים אופטיקה אלפא. הוא חוזק על ידי בניו, ואמרו, פה אנחנו... אז יש ספר כזה, זירת חיי, איזה שודרג זירות חיי, הוא הוציא ספר. לנו היה בן שראינו שהוא לא קורא. לא קורא, תלמוד תורה, והוא לא קורא. משהו לא ברור. היה נראה שיש לו איזה דיסלקציה, הלכנו להתייעץ עם המורים, אמרו, אין לו שום דיסלקציה. אמרו לו, קורא, פה לא יודע. אמרתי, טוב, קניתי לו את הספר הזה. איך שהתחיל לקרוא את הספר הזה, בעלה אותו עד הסוף, מאז הוא התחיל. משהו לא היה לו, משהו בביטחון, לא נדלק את זה. ברגע שהוא קרא ספר שלהם, מאז ועד היום הוא קורא. אז ברוך השם. אז למה הזכרנו את זה? הגוף והנשמה. אז יש כוחות שהם מחזיקים את כוח הנשמה הרוחנית מדהים ושכלים אותה, בית המדרש, ותכלית השלמות מהי? לא שאדם יהיה תמיד חכם וחלוש, ולא שיהיה גיבור וטמבל, סליחה, אלא תכלית השלמות הוא שיהיה הגוף חזק ואמיץ, ומפותח כראוי, והנשמה בריאה, נכון? וחזקה ומשוכללת, מושכת אחריה בכוחה האדיר. כלומר, הגוף צריך להיות במלוא עוצמתו, אבל אדם לא צריך להיות גופני. הוא צריך להיות כזה שהנשמה מושכת אחריה בכוחה האדיר את כל כוחות הגוף האמיצים והחזקים, לתכלית השכל הטוב והטהור, חפץ העליון ברוך הוא בעולמו. אז כן, הכין בישראל בייחוד שני אלה כוחות, הכוח המקביל לערך הגוף האנושי, והכוח המקביל לצד העליון הנשמתי, נמשיך פעם.
לא נגיד שקט, כן? שכנה